שלום לכולם, כאן אני רמי במשחק מאוד מפחיד כמו סלנדרמן SCP Continued Reach. אני כבר חוזר אליכם צופים שלי, כבר יש לי בעיה קטנה כבר, ועכשיו עומד להצטרף אלינו מישהו ואני עוד פעם צריך ללכת, עוד מעט חוזר. חזרנו צופים יקרים, כאן אח שלי נתן, והוא אין לו מיקרופון אז הוא לא ידבר, אז בואו נתחיל משחק SCP שנוצר, אין לי מושג מתי ואין מושג מי, שחבר שלי שלח לי, אז בואו נשחק. הוא ממש לא תופס הרבה מקום. אמא וואו, איזה מוזיקה אח שלי שם, וואו. כן, אח שלי. הלילה את עוזבת אני כבר חוזר אליך מתוך ביתי. וחזרתי, וכן אח שלי שם את השיר. אמא אני כבר פוחד, אמא. משחק מפחיד, משהו מטריף. סליחה על כל הצירות. ואני לא מכיר את השיר. New game name. רמי על נקודה. מפסיד. סתם. אוי, יש לי צמר מור. שיר יפה חמור. באנגלית יש לך? אמא נתן זה מפחיד. כאן אפשר לרוץ ולצמצם ברבע. כאן יש זומבי ירוק קטן, שאם הוא תופס אתכם מצמצמים, אתם פסולים. זה כמו סלנדרמן, זה משחק מאוד מפחיד. עכשיו נמותו. There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with SCP-173 and במשחק הזה אין משהו. עכשיו איך לברור. זה לא כמו סלנדרמן שלך. לא, קום. שיט. טוב, מתנו, לא קרה כלום. נתחיל מההתחלה. לא קרה כלום באמת. אני נוב במשחק הזה. יאללה בשוואי תאמינו לי אח שלי הורס פה. תשאיר את זה נתן. אני לא יודע איך שומעים אותו המוזיקה, אבל לא את המיקרופון. attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber. כלום חוץ מלרוץ וזהו. Subject D9341. Enter the containment chamber or you will be terminated. אבל זה גם מצמצם לבדים למטה. זה נגמר. This is your last warning. You have 5 seconds to comply.
נתן. Subject D9341 designated for termination. Fire at will. יואו, זה מפחיד. טוב, פעם אחרונה נשחק על נוב במשחק הזה. אפילו שאתם רואים משחק מפחיד. וואו, איזה מוזיקה. אני כבר מפחד. שיחקתי בזה פעם אחת כדי לבדוק. Attention all Class D personnel. Please enter the נו, אחי, איך הדילות שלי? אתה רוצה לי שלא הרמת אותו? נו, באמת, דודו, בחייאת דודו. למה אתה סתם מפחיד? טוב, תכיר את... לא רוצה לעבוד איתו, עם כל הכבוד, תודה רבה, מנה. אני לא צריך את האישור שלך ולא שום דבר. יש סדרה, חבר, יש סדרה. יש סדרה. אני הספקתי כבר פה. נתן, תשתיק את זה. מה זה הדבר הזה? איזה כוכב אתה. נתן! זה נהדר 8 פעמים. מה זה ההדבקה הזאת? כל היום אכלתי כמו חמור אפגני, לחסתי ממתקים וגם נתתי קצת לדני. קפצתי אל הסטקיה כל לילה ב3 ולפקתי את הראש. הייתי שם בפה כל זבל שנתנו לי בידיים, שם בפה ומחכה שיתגל שנתיים, שם בפה חיות התנפים וכנפיים, שם בפה ואך מתייפה. אף פתאום בגלל המושבת לי אמר, הוא אמר, יענו די ואני נוספת ומחר, שיט. אופה גם בסטייל. אוקיי חברים, זה היה כל היום הנוביות והפחדנות שלי.